ברוכים הבאים לפרק של survival עם פינוגים, ואנחנו פה בשרת שהוא המציא, כי אני לא יודע איך לעשות את זה. אוקיי, אז אנחנו קודם כל נקרוא עצים. כן. בעצם פה אנחנו נראה לכם הישרדות. כן. אז בוא נתחיל. בוא נתחיל את הכיף. שקט רון. כן. שקט רון, צריך לדבר חמש אבל. טוב, נו. אוקיי. טוב. אני מתחיל לשולחן עבודה. דבר חלש יותר. לא, תראה את זה באמצע הסרטון. זה עץ כזה. איפה הקופסה הזאת שאמרת שהכנת? איפה היא? איפה שאני. הכנתי שתי גרזנים כך. 5 דלתות. אני מכין לנו הרבה מקלות. אוקיי. אני אכין לנו שתי חרבות. רגע, קח מקלות. הכנתי שתי חרבות. טוב, קח הרג. קח, שם, נו. עוד. קח. אז אני רוצה לצאת לשולחן לבנות את הבית. איזה עץ גרוע זה יצא. חשבתי שהוא הרבה יותר גדול. אוקיי. עכשיו... צריכים אוקיי. תכין לנו מקוש. אוקיי, רגע, חכה, תכף. אני קוראת את העץ הזה ואני מכין. יש קצת בעיה פה. אני מכין. רגע, אני מכין לו ככה. כן, מכין. כך. מכין בית חפירה? וואו. צריך לדבר אותה חלש. לא. רגע אחד אני אחזור לכם. חזרנו לכם? כן. אתה צריך לדבר חלש יותר. אני כמעט עשיתי כל בינתיים, כי כבר חצבתי וזה. דבר חלש. לא, באמת. אוקיי, עכשיו... כן, אם זה כאילו מפריע לכם, תכתבו בתגובות, אם זה מפריע לכם הרעש. אז בינתיים אני רוצה להגיד, אם זה מפריע לכם, תכתבו בתגובות. אז... טוב. אני הולך עכשיו אבן. כבר התחלת פה? כן, אני אביא לך מקוש. יש לו מקוש. ואיך אתה מביא לי? כן. כן, אני אתן לך שהתחלת לחצוב. נו, אתה בא? הבאתי לך. תודה. טוב, בוא תעזור לי לחצוב. איפה אתה? מה אתה עושה שם? אתה תחפש איירון. מצאתי 3 צור. אני כבר מצאתי פה מקודם איירון, אני לא יודע... מצאת איירון? אני מצאתי שם איפשהו לבה. מה? מצאת לבה? כן, איפשהו. אתה מעלה, אתה יודע. כי אני כבר מצאתי די הרבה איירון. יש לי 3 צור.
זה צור נראה לי, לא יודע. צור. אוקיי. אנחנו צריכים בשר ופחם. טוב, בוא תעזור לי. אני הולך לחטוף את הנערה שמקודם ראיתי. איזה באג היה. הנה, יש לי תפוח. איפה אתה? אני עושה לי פה מערה עם פחם. אני רואה את הנערה שמקודם ראיתי. הנה. איפה אתה? הנה. היית... הנה. הנה, פחם, אני רוצה אותו. היי, סליחה. אין פה זומבי משום מה. נכון. רגע, אני בודק. אנחנו על רגיל, אנחנו על נורמל. אני יודע, לא, זה לא קשור, זה קשור בשרת. תשים לך אם זה שרת, זה בטוח יהיה עם זומבי. יואו, תסתכל. יואו. אבל רגע, אנחנו נאבד את הבית. זה לא קשור, אז מה? רגע, אני אשמור בבית, ושאתה תשמור בבית, אני אלך לחצוב. שנייה, ואתה תלך לחצוב, אני אשמור בבית. כאילו, אני בבית. אנחנו שנייה נחזור אליך, אנחנו עוד שנייה נחזור. אוקיי, אז חזרנו לכם שקט. חזרנו. בוא תעזור לי, בוא תעזור לי עם צבר. תביא לי פחם. לפני שנייה יחדת לי. אני יודע. תביא לי פחם. כמה? 2. תודה. רגע, אני רוצה איירון. אני מבשל פה גם משהו. לא, אז אני אעשה שני... איירון חשוב יותר. תביא את הבשר של חזיר. תביא את הבשר. אפשר שנייה, כמה... אפשר שנייה... אני תביא את הבשר רגע, מהר. רגע. לא, תביא את הבשר, אני צריך אותה מהר. אני... לא, רגע. אוקיי, אני... תביא לי שנייה. רגע, אני רוצה לדבר מהאיירון. תביא לי קוביות. רגע. תביא לי... אני רוצה לדבר מהאיירון, חכה. יופי, יש פה. מה יש פה? בוקים? כן. מה אתה בונה? עם השש איירון שמצאת נבנה לי, אחרי זה אני נמצא בנו ונבנה לך, אוקיי? שקט, אבל צריך דבר יותר חלש. הם בונים לי. אני לא רצית שתי תענועים, תשבור אותו, לא צריך. לא, צריך. אתה לקחת את זה. אתה לא לוקח, אני החנמתי. כמו שנתתי לך לקחת איירון. לא, אחרי זה לא נתנו לך איירון. זה מעצבן, תן לי את זה. לא רוצה, לא, כל אחד צריך אוכל. כל אחד צריך אוכל. תן את זה בתיבה. אני אהב אותך. טוב, נגמר הכל. מה? נגמר לנו הכל. מה, נגמר לך אוכל? כן. כן, גם לי עוד שנייה נגמר. כן, נגמר לי. בוא נלך למערות. מה? בוא נלך לעשות... לא, בוא. רגע, דיברת עכשיו חדש. תשמור על הבית, אני הולך לחצוב. הרגע קודם כל אני בונה לי דרב וזה מאיירון. אפשר איירון. שנייה. אני הולך לאסוף חומרים. אני אגיד לך שזה. עשית לי מקום של זה. את חברים אני מאמין שלא צריך. אוקיי, אני הולך לחצור כבר התחלת את הבית. שכבה, תסתכל. שכבה אחת למטה של עשר ושכבה שנייה עץ. אוקיי. אני הולך לחצור תשמור על הבית. רגע, אז יש זו או אין? יש. רגע, מה? אתה תסתכל לך בבית? למה? אפשר להכין מפה. מה? אפשר להכין מפה. נכון, אז תכין מפה.
אין לי מושג איך ואז נלך שתינו לזה, אוקיי? רגע, שכחת איך מכינים מפה. תזכיר רגע איך מכינים מפה? אני אכין. אין לי מושג. רגע, יש פה בטלפון, יש לי תוכנה שמראה איך להכין כל מיני דברים במיינקראפט. אז תיקח את זה ותעשה. חזיר. אתה לא צריך בית יותר מדי גדול, אתה יודע. בוא, תחבר אותם. ועכשיו שכבה של עץ. טוב, אנחנו נחזור לכם שנסיים את הבית. לא, לא לדבר. חזרנו לכם, וחבר שלי עכשיו צריך ללכת לישון, אז זה משך הסרטון שלנו היום. אז אם אתם רוצים לצפות, אז המשך של הסרטון שלנו ימשך מחר. אז ולייק, סאבסקרייב. טוב. ביי, אני צריך ללכת לישון, זאת אומרת, לא במשחק. ביי. להתראות צופים.